היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למורן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למורן. הרבה מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות. אוהבים אותך מורן, מזל טוב, אושר, נחת, שלווה. אמן, תמשיכי אמן. להיות ילדה מקסימה ואהובה, מיוחדת במינה. אמן. אין עלייך, אוהבים מכל הלב, אמא ואבא. ביי. מורנצ'וק, מי היה מאמין שהגעת לגיל 40? מטורף. עדיין נראית כמו בת 20, ובשבילי כמו בת 18. מה אני אאחל? אולי קודם כל נגיד כמה מילים. אני יודע, הגעת לגיל 40, אז קודם כל אני מודה לך על זה שאת סובלת אותי כל השנים האלו, את השיגונות שלי. את אישה טובה, אוהבת, דואגת, את אימא מושלמת בצורה הכי טובה שיכולה להיות. נותנת מעצמך 500% לטובת הבנות, לטובת המשפחה. את חברה אמיתית עם לב רחב שאכפת לה מהחברים שלה ודואגת להם תמיד מה שלא יהיה ומה שלא קורה איתם. אני אאחל לך קודם כל מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, שתעשי את כל הדברים שאת אוהבת בשנים הקרובות, כל הדברים שנותנים לך גאווה, סיפוק עצמי, ותתמקדי רק בדברים שבאמת כיף לך. מקווה שנמשיך ליהנות, לטייל, לאהוב, ליהנות יחד מהזוגיות הטובה שלנו. וזהו, עד 120, הרבה בריאות. אוהב? מזל טוב אמא, למולדתך 40, אני אוהבת אותך, עושה גדולות לשמחה וחברים, מלא מזל טוב, שיהיה לך חוגת טעימה, אור. מזל טוב, יום הולדת שמח! אמא, מזל טוב, שתהיי בריאה ושתצליחי כל החיים, ושיהיה לך ושתצמחי כל החיים, ושיר. מורלי, מזל טוב, עד 120. אני מודה לך שאת מוציאה אותי כל בוקר לטיול. קצת מאוחר זה 9, אם תוכלי ב8:30 זה יעזור לי. אני מאוד אוהבת אותך ושאת מחבקת אותי ושאת מכינה לי הרבה אוכל ומאכילה אותי. רק תקחי אותי יותר מוקדם, אם אפשר יותר מוקדם לעשות. Go, shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, cause that's your birthday. You'll find me in the club. מזל טוב לחברתי האהובה ביותר, הוותיקה ביותר. מה זאת אומרת חברה, אחות אמיתית בלב. אנחנו תמיד ביחד, יד ביד, בכל שלב בחיים. ומי היה מאמין שהגענו כבר לשלב שאנחנו מחליפות קידומת, מתחילות עשור חדש, וכמה כיף שזה קורה ביחד. אני מאחלת לך שתמשיכי תמיד להיות מוקפת באנשים טובים, עם אנרגיות טובות, עם חיוכים. תמשיכי להצליח בכל מקום שאת הולכת אליו, להיות תמיד אהובה. ושתמיד תמיד תמיד תהיי אמן אמן, בריאה, שמחה, מאושרת, המון המון נחת, הגשמת כל החלומות שלך, ואת כל שאר האיחולים שעוד יש לי לאחל לך. את הולכת לקבל ספר שלם, אז תתכונני. Love you. שירוש, מזל טוב, יום הולדת הכי שמח. כל שנה שעוברת אני רק אוהבת אותך יותר ויותר, מרגישה הכי ברת מזל בעולם שיש לי אותך בחיים. מאחלת לך שהשנה הזאת אפילו תצליחי יותר ממה שהצלחת עד עכשיו, ותאתגרי את עצמך בדיוק במידה הנכונה. אני אוהבת אותך מלא ומחכה כבר לחגוג לך. מזל טוב. מורן, מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, ושכל דבר שתרצי יתגשם. מורן היקרה, המון המון מזל טוב. אני מאחלת לך הרבה בריאות, אושר ואושר, יושר והצלחה בכל דרך שבה תפני. אוהבת תמר. מורן היקרה, אחותי היקרה והאהובה, מזל טוב עד 120, שתמיד תחייכי ותהיי מאושרת, שיהיה לך יום הולדת שמח
והכי כיף שבעולם, את אלופה. מורן, שיהיה הרבה מזל טוב, עד 120, אפילו יותר. אושר, בריאות, הצלחה בכל דבר, שרק תהיו מאושרת, את עם הבנות, עם טל, ותגשימי את החלומות שאת מכוונת אליהם. יאללה, בהצלחה. למורן היקרה, מזל טוב ליום הולדתך. אני מאחלת לך המון אושר, בריאות, שמחה, אהבה, נחת מהמשפחה, מהבנות המקסימות שלך, אוהבת אותך, דודה. יום הולדת שמח, מורני אהובה, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אושר, בריאות, הצלחה, שמחה, שנמשיך לטייל בעולם ולראות ולעשות דברים כיפים ביחד. אוהבת המון, ליטל. מורני, מזל טוב ליום הולדת, מאחלת לך בריאות, אושר, שמחה, שתצליחי להגשים את כל החלומות והמשאלות שלך, מה שאת מצליחה לעשות לא רע עד עכשיו, שתהני מהבנות ומטל ומטוי. אתם משפחה מקסימה, ושאנחנו נמשיך לבלות יחד ולטייל ולטוס, ואולי אני עוד אצליח לשבור לך רגליים יום אחד. אוהבת המון. מורן, שוב מזל טוב, אוהבים אותך, הייתה אחלה מסיבה. שיהיה לך אחלה יום הולדת, והיה ממש כיף לחגוג איתך, ותמשיכי להכניס לנו אור ושמחה וטיולים, ורק אוהבים אותך. מורן, מזל טוב, בריאות ואושר, אני אוהבת אותך מגז. מהמגז המורני, בבריאות ואושר. איך קוראים לך? נורי. יקרה שלי, מזל טוב, שיהיו לחיים יפים, נהדרים, ים של בריאות, ושכל הסביבה תמשיך לאהוב אותך ותישארי כאישה. ביי, נשיקות. מורן היקרה והאהובה, לפני 40 שנה הגחת לעולם, תינוקת יפה ומהממת. היום את סוגרת מספר עגול, 40. רוצה לאחל לך עוד שנים נפלאות, מלאות בשפע, בריאות, שמחה ושלווה. שתביני כמה מיוחדת את, עם יכולות כמו שלך, יכולה לגעת בכל דבר ולהגיע הכי רחוק שאפשר. שתהיה שנה טובה מקודמתה. אאחל לך יום הולדת שמח, יום מרגש, מלא בחגיגות בשמחה. הנך רעיה, בת ואם למופת לשתי נכדות מהממות, אור ושיר, שהשם מברך אותך ויאיר לך את הדרך, בהצלחה ובהגשמת כל החלומות. תודה על מי שאת, תודה על ההקשבה והתמיכה. מזל טוב ענק, אוהבת מכל הלב, אמא.像艺术，得不到你的人只剩下了嫉妒。爱你的美丽，当然不止美丽，还有昨晚的回忆。床上的汗迹，去明年留下的香气，无限的温柔，成为我夜晚的假面。迷幻的绳子，仿佛让我吸食的鸦片。马莲娜背靠在墙壁，散发着迷人的美丽。她缓缓脱掉
بص البنت دي جايالي، لا يا عمي وانا مالي، هي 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 لا دي اشتغلايا، هي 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 كانت ماشية معايا، هي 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 اللي بحلم بيها. ما تفوق يلا صحصح شكله حوار، دي بتسرح بينا.